יאללה, שמש חיקוי של שאולי. תקשיב רגע, אדון טייס. אדון טייס, אני מבקש ממך בכל הטוב שבעולם, תשעבד לי. הבן שלי עכשיו, זיכרונו לברכה, עושה ניתוח לעיניים. אני מבקש ממך בתור אבא, בתור בן אדם טוב. להתקשר אליו רק לרופא, לשאול אם הוא עבר את הניתוח. תודה. טוב, שלישיית פרוזק, תן לי, זה משהו שלישיית פרוזק. שלום, אני רוצה לספר קוצים. רגע. בסדר. אברהם טל, תן אברהם טל. כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות אורת. די. תן לי ריבי. שים לה... מה זה, פלגודה? לא, פלווגדה. מה זה, פרווקטה? פנקוטה. ריבי! שמתי לך פרווקטה! מה שאתה רוצה, כפרה? שים לה פנקוטה, שים לה. טוב, בסדר. תן אבא של שולי. עלה, הילד. אומר לי, עוד, ההוא, בכיף, אלה. עלה, הילד. טוב. הרולקס. זה המסגולה. קצת המסגולה, אבא של אירן. מה קרה לשאול עובד לו מגיע עם שתי רדיו ככה מגביר. בני מלח, נתן מחבי, אלח מלח. בני מלח, נתן מחבי. אתה רוצה שנגמור כמו זוהר? לא. רגע, תן לי, בוא נחשוב. עשה לירן דנינו. סיפור ישן היה שמעבר לים. ההוא עם הלשון מהישראלים. שר החוץ. זה מזכיר לי עבד. מלצר, תביא לי פה 4 עבד. נודל. איך אומרים נודל באנגלית? נודל. טוב, מה עוד יש? זהו. לא. יאללה, סטלנים בעם סגולה. בוא, אתה יודע מה הכי בא לי עכשיו? שיהיה שלום עולמי וכולם ירכבו על אופניים? קרוב. קרמבו. איך מת טוב. קרמבו זה כמו רעש עם בן אדם. יאללה, עכשיו הישראלים. די, עשינו. מה עוד יש בישראלים? שרון, תעשה שרון. אז תראי אותו. שרון! כנסי, יא בטטה, שרון! גם אמא שלי אומרת את, שאת עושה ג'וגינג, את לא שמה פה אייפוד, את שמה טייפ דאבל קסט, יא בטטה. גורי אלפי, אתה יודע לעשות? גורי ואסי וגורי. מה זה תנור? דין, אתה נורמלי? רונן. אתה באת עלי באלימות עכשיו? רונן, נראית ג'נג'ה מהארגון הזה. בוא נחל נראה להביא מוחטות על נמלה לראות את זה הזקנה התפצלה לשתיים. מתוכה יצא אור חזק של עב"מים. מתוכה 3 קרנזל, פלופי. אמא כנסי פנימה. כנסי הבית. אדון רוזנשטיינקס. עכשיו סלח שבתי. זה סיגריה טובה. אדון רוזנשטיין, זה בדם שלנו אנחנו. חבובה הביתה, חבובה! אדון רוזנשטיין, מאיפה יש לך כל כך הרבה חצילים על הששבש? זה מבחירות. בחירות זה עבודה קשה, זה לא עושה לך. אתה פשוט שם פתק ומקבל כסף. זה בשביל הילדים, וזה עוד בשביל הילדים, זה בשביל אני. לא נכנס בו, תביא לי את... לא נכנס!